תסדרי לך כריות שלך נוח, תשבי בנוח. נוח זה בא. כן, משה. שלום כולם, אני משה גניש. ואני חי פה עם המשפחה היקרה שלי, עם אשתי לאה והבנות. נולדתי בגליל בצפת. בגיל 2 ו9 חודשים אבי נפרד ממני, היה צריך לעלות לעולמות עליונים. אמי גידלה אותנו, את אחי, זיכרונו לברכה, ואותי לבד. הגעתי לצבא, אני ואחי הלכנו ליחידות מובחרות. לצערי, אחי עופר נהרג בצבא. דבר שעשה לי סוויץ' בחיים, ומהחלום הגדול להיות כנראה הרמטכ"ל הבא או משהו כזה, הפך לי את החיים לגמרי ב-180 מעלות. ומלהיות לוחם הפכתי לחולם. דבר שעורר אותי ללכת לטייל בעולם. בכל שטיילתי יותר רחוק הבנתי שכל הסוד זה אצלנו בבית פה בעם ישראל, בארץ ישראל. כשהגעתי לארץ בשנת 95, הקמנו פה עם עוד זוג חברים שלי ועוד הרבה חברים שהצטרפו, את חנה מרעה הגליל. הקמנו עם כל החברים את להקת 7, ואז לאחר שנים נהייתי דוס, ולא התאים לי יותר לעבוד בשבת. השארנו לשותפים את המלון ועברנו לשטח מרעה שצמוד למלון שקיבלנו אותו ממינהל מקרקעי ישראל. התחילה כאן פעילות של עלייה לרגל מאוד מאוד גדולה במהלך השנים. נהיה מקום שגם אנחנו מגדלים בו את המשפחה שלנו, הבית שלנו, וגם נהיה מקום הכנסת אורחים לכל גווני עם ישראל. אין לאנשים שהם שומרי תורה ומצוות, ואין אנשים שפשוט מחפשים חום ואהבה. עצמו אלוקה לאהוב את החבר שלו, ואת הילדים שלו, ואת השכנים שלו, ואת כל עם ישראל. ותדעו לכם, על שנאת חינם נחרב לנו על הבית, ועל אהבת חינם ייבנה. תוכל לשיר לך, ותוכל לרקוד לך, כי אין כמוך, כי אין כמוך בעולם. אני חושב שהרבה אנשים צמאים ורעבים לזה. ברוך השם, כמו שהנביא אומר, אין פה רעב ללחם וצמא למים. אנשים מחפשים משהו מעבר. היום אתה יכול לקנות גלידה וקוקה קולה וסטייק בכל מקום, אבל לקבל קצת אהבה זה נהיה מצרך קצת נדיר. אני לא מתיימר להיות האוהב הגדול ובעל האהבה הגדול, אני רק מתיימר לדבר אחד. אני רוצה שנשב אחים מכל הגוונים, מכל הצבעים, כל אחד עם החלקי דעת שלו שיש לו, גם אם יש לנו חילוקי דעות, כמו שאמר לנו פעם הרב שלמה אמר, ששבט אחים גם יחד, יחד זה ראשי תיבות של יש חילוקי דעות. זה לא צריך להפריע לנו להיות אחים, ולא צריך לנו להפריע לשבת יחד. כל אחד מביא את החלק מהדעת שהוא מכיר. היה פה כזה מקום שאנשים באים, מרגישים נוח לעבוד את השם בדרך שהם. מי שבשירה, מי בריקוד, מי בתפילה, מי בלימוד כאלה ספרים, לימוד של כאלה ספרים, וכולם מתברכים בברכה. פתאום הבא, יושבים כל הלילה, לומדים תורה פה כל יום חמישי כל הלילה. כמעט כל ערב יש פה שיעור מחסידות אחרת. ממוזיקה ממקומות אחרים בארץ ובעולם. המקום שלנו מאפשר בכל אחד להגיע כאן ולהיות, לא משנה בין אם הוא בא ל5 דקות, בין אם הוא בא לחצי שנה. המקום הזה תמיד קיבל את כולם כמו בית. אין לנו כאן הרבה חיים פרטיים, וזה מסירות נפש מבחינתנו, אבל אנחנו זוכים לראות כאן את היופי של עם ישראל ואת היופי של בכלל אנשים. שכל אחד יש לו נשמה יקרה וכולם אוהבים, כולם רוצים טוב. לא נכנס לפה אדם שהגיע ולא הרגיש שהוא חלק מהחלום הזה, שזה חלום שמדבר עליו גם. הרעיון הוא ליצור השראה. אומר רב קרליבך, מה זה חבר טוב? זה אחד שאתה לידו, אתה רוצה להיות אדם טוב יותר. ומה זה חבר אמיתי? שאתה לידו, אתה כבר טוב יותר. ואני אשמח להיות חבר אמיתי. גם אם אני רק חבר טוב, אני גם שמח. אני אזכה להיות גם חבר אמיתי, שאנשים כבר יותר טובים, רק מהמפגש, ובכלל יהיה מאושר. היום למעשה אנחנו הגענו לשלב שבו אנחנו רוצים לפנות אליכם, לבקש מכם עזרה, ולהזמין אתכם להיות שותפים לפרויקט הנפלא הזה שנקרא גבעת אהבה, שהמהות שלו זה אהבת ישראל ואהבת חינם ואהבת לך כמוך, מקום שבו כל בן אדם יכול להרגיש שיש לו בית, ואתם מוזמנים לבוא ולבקר ולקחת חלק במקום ולהיות שותפים לקיום המצווה הזאת של הכנסת אורחים ואהבת חינם. אנחנו עכשיו בשלבים שאנחנו צריכים להשיג את כל האישורים הדרושים, וכמו כל אישורים זה מצריך הרבה כספים, אין עם ייעוץ משפטי, אין עם ייעוץ אדריכלי, ואין עם כל מה שזה לוקח כדי להקים כזה מקום. הרעיון שלנו לזה לזכות לעשות את זה כמה שאפשר לטובת הכלל, אנחנו לא עושים את זה למטרות רווח, אבל בעולם החומר צריכים גם אנרגיה להניע את החומר, כדי שהדברים האלה יוכלו לקרות אנחנו צריכים את העזרה של כל אחד ואחת. כל מי שיכול לתרום ולעזור תבוא עליו ברכה, שנזכה לעשות את זה מקום שיהיה נחת רוח לריבונו של עולם ולכל נברא בעזרת השם. זה עמוק, זה שטחי, זה הצחוק, זה הפחי
בסדר בך, זה השלום משפחה. בבא בך, בבא אהבה, בבא אהבה, שקר אל תמהר, החיפזון מן השטן הוא מן תחרותי, מן האשליה, ואתה לא צריך שום מתווך בינך לבין האלוהים, להוויה, לחוויה. אז תתקשר, תאשר ותהיה מאושר, תנתב עצמך בליכוד, זה מותר.